מצטרף אלינו עכשיו יוחאי לופז, אבא של רב סמל במילואים יובל לופז, השם ייקום דמו. שלום יוחאי. שלום. תושב גבעת אחיש, גבעה באלון שבות, והבן שלך, זיכרונו לברכה יובל, נפל באסון המבנים בעזה. אנחנו מכירים יוחאי מכפר עציון. אז קודם כל, שוב, אני אומרת לך באופן אישי שאני משתתפת בצערך הכבד. תודה רבה. תספר לי מה שלומך. כואב לי, אבל אני מנסה להיות בעמידה ולהמשיך הלאה. מה זה אומר מבחינתך? המוות של הבן שלי במקום ל... המוות של הבן שלי חיסק אותי עוד יותר. תסביר. אתה יכול להסביר? מה זה אומר שזה... לא הבנתי? תסביר, מה זה אומר שזה חיזק אותך? הבנתי. פשוט... הייתי אמור להיות, להתמוטט, אבל לא קרה לי דבר כזה. אני חושב על עתיד, לא על, על עבר. בעתיד של עם ישראל זה להמשיך ולהילחם באויב. ואני דיברתי עם עוד שני ילדים שנשאר עדיין, והם חיילים עכשיו. דיברתי איתם שאנחנו... חייבים להמשיך להילחם נגד האויב. יוחאי, יש לי צמרמורת לשמוע את מה שאתה אומר. זו עוצמה בלתי רגילה. רק עכשיו קמתם משבעה ולהגיד כזה דבר, להיות בכל כך הרבה חוזק. אתם בעצם עליתם מפרו, אתם חלק מקהילה מאוד מיוחדת. עליתם כשיובל היה בן שש. ובעצם עשיתם גיור כל הקהילה. אתה יכול לספר לנו על זה? כן. זאת הייתה קהילה בלתי רשמית עד 2001, כשהגיעו הרבנים של בית הדין ועשו לנו גיור, אז עלינו לארץ כיהודים, והיה ידוע לנו, לכל המשפחות, שהילדים שהם קטנים יגיעו לגיל של חיילים. ודווקא כיום כולם, כל הילדים שהגיעו ב-2002, כיום הם בצבא, וכולם בעזה. וכולנו גאים בהם. אנחנו לא מפחדים. זה באמת לא יאומן. הדרך הזאת שעשיתם מפרו, מצפון פרו, להידבק בעצם בעם ישראל, לעלות עם הילדים ולהפוך ליהודים כאלה גדולים, כאלה ציוניים, כאלה מרשימים. תספר לי על יובל. אגב, יש סיפור מעניין על השם שלו, למה בחרתם לקרוא לו יובל? זה סיפור ממש פשוט. יובל כי... הוא נולד ב-1996, ואז אני הייתי עדיין מתחיל ביהדות, ואז השגריר של ישראל בפרו היה מר יובל מצר. אז עקב שבשבילי ישראל זה משהו מיוחד, משהו גדול בעולם, והשגריר הוא הנציג של המדינה, אז אמרתי לעצמי, לכבודו של השגריר, בוא נקרא לו יובל, על שם השגריר ישראל בפרו. וחסיד, כי יש במזמור שפותח את התפילה מנחה, יש פסוק שאומר,
עיני כל אליך יסדרו, ואתה נותן להם את אוכלם ביתו, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. צדיק השם בכל דרכיו, בחסיד בכל מעשיו. אז לקחתי את התכונה הזאת של הקדוש ברוך הוא, ונתתי כשם לבן שלי. וואו, מדהים. ותספר לנו רגע על, על יובל. הוא היה נשוי, נכון? עם שלושה ילדים. כן, הוא היה נשוי. כן. שלוש ילדות. ילדות. שלוש בנות, קטנות, בת שלוש, בת שתיים, ובת שבעה חודשים. והיה, הלך בעצם לקרב, כשהוא אומר לכם משהו, כשאתם מדברים על החשש? כן, כשהוא הצטרף למלחמה, בטח שאנחנו היינו לא כל כך רגועים, כי אנחנו יודעים שזה מסוכן. אבל אנחנו ראינו אותו שהוא בשמחה רצה להשתתף ולקחת את התפקיד שלו כחייל, למרות שהוא היה פטור מלהצטרף. כן. אבל הוא לקח את האחריות שלו כחייל. הוא אמר, לא נעים לי להיות נוח בבית, תוך כדי החברים שלי נלחמים נגד האויב. כן. בעזה. אז אני גם רוצה להשתתף. אז הוא הצטרף. כן. לצוות, ולקח את התפקיד שלו, כטען, בטען שלהם. ואיפה הוא היה גר עם, עם אשתו והילדים והבנות? הוא היה גר בכפר תפוח. טוב, אז קודם כל, אנחנו באמת, שוב, יוחאי, משתתפים. אני משתתפת מאוד בצערכם הכבד. ואנחנו רצינו לדבר בין השאר, גם לספר על יובל ועליכם, אבל גם לחשוף לציבור את הפעולה שאתם רוצים לעשות לזכרו, וזה הקמה של בית מדרש בצמוד לבית הכנסת בגבעה שבה אתם גרים, בגבעת אחיש, נכון? ואתם מבקשים מהציבור בעצם לקחת חלק בכך. כן, נכון. השכנים של גבעת אחיש ספרו לי ש... רוצים להקים איזה בית מדרש לכבודו. למען כך הם מחכים שהתורמים יתרמו כסף, נגיד, למען המימון של, כן. של המדרשה. וזה יהיה באמת לכבודו ולזכרו, שיהיה איפה שאתם גרים, בית מדרש, שבו ילמדו תורה. כן. בחדר על שם יובל לופס, ואתם, אני אומרת לצופים, אני אעלה בדף הפייסבוק שלי את הדרך למי שמבקש לתרום ולסייע. יוחאי לופס, שוב תודה רבה שהיית איתנו. ויהי זכרו של בשמחה רבה, שרה, בשמחה רבה. תודה רבה. תודה רבה גם לכם. בשורות טובות.